בנימין נתניהו תפקד היום כראש ממשלה, אבל גם אולי בעיקר כיושב ראש הליכוד. כך נראה לוח הזמנים שלו לקראת ההצבעה במרכז הליכוד ביום חמישי הקרוב. זה החל בפגישה עם חברי מרכז ליכוד באחת בצהריים בנתניה, אחר כך בשלוש וחצי מפגש עם חברי סניף אשקלון, ובשבע יערך כנס גדול בגני התערוכה בתל אביב, ובשטח הוא אמר לכל הפעילים שפגש לאורך היום, פייגלין לא ילמד אותנו על מורשת ועל ירושלים, תמכו ביוזמה שלי כדי לשמור על אחדות הליכוד. לתמונות האלה של חברי מרכז, אני לא יודעת אם נתניהו התגעגע מלשכת ראש הממשלה, אבל שלום למחולל המאומה, משה פייגלין, ראש חטיבת מנהיגות יהודית בליכוד. שלום סיוון, אני לא מחולל שום מהומה, אני חושב שחברי מרכז הליכוד יודעים, כמו כל עם ישראל כבר עכשיו, כמו שכל עם ישראל כבר יודע, שהסיפור בעצם שנתניהו מתכנן להתנתק מירושלים, והוא בסך הכל רוצה לעקר את הליכוד מכל תוכן כדי שלא יעמוד בדרכו. זה הסיפור של ההצבעה ביום חמישי. בוא נסביר, טכנית אתם רוצים לקיים בחירות למוסדות המפלגה עכשיו, הוא מבקש עוד כמה חודשים. סליחה שאני מתפרץ. לא שאתם רוצים, נכון, התקנון מחייב. הוא רוצה לשנות אותו. כדי לדלל את השפעת האגף הניצי יותר בתוך התנועה, אתה לא מבין אותו? אגב, מול לחץ בינלאומי כזה, מול אובמה, מול אבו מאזן, אתם כאב ראש. הבעיה היא שאני כן מבין אותו, אולי יותר מדי טוב אני מבין אותו, ושוב אני חוזר, כמו שפורסם היום, כל המדינה כבר מבינה, הוא נכנע ללחץ של אובמה, הוא נכנע ללחץ של אבו מאזן, הגיע למה שקורה הבנות, זאת אומרת התנתקות מירושלים, בפועל זה מה שקורה, אין בנייה חדשה בירושלים, הוועדה לתכנון ובנייה פוזרה לבלי שוב בירושלים, והמתרס הפוליטי היחיד שיפריד בין נתניהו למימוש ההתנתקות מירושלים יכול להיות רק הליכוד, ולכן נתניהו רוצה שלא יהיה לליכוד שום כוח, שלא יהיה בחירות, שכל הכוח יישאר בידיו, שחברי הכנסת והשרים יסורו למשמעתו ולא יפריעו לו למסור את ירושלים. אבל מי שמך לדבר בשם הליכוד? אתה מבין את הטענה שאתה משנה מן היסוד את התנועה הזאת, זאת לא מפלגה דתית, זאת לא מפלגה אמונית, אתה בא אליה מבחוץ. סיוון, אם אני לא מייצג את הליכוד, אז למה נתניהו מפחד מבחירות? מה זאת אומרת? אם אני לא ליכוד כמו שהם טוענים, מרידור, בגין, נתניהו, לבנת, ארדן, אדלשטיין, כץ, כחלון. אם פייגלין לא ילמד אותנו, ופייגלין זה לא ליכוד, ורק אני נתניהו שרוצה למסור את ירושלים, רק אני ליכוד, אז למה הוא כל כך מפחד מבחירות? תראי, אני אגיד לך ממה אני מפחד. משום שנודע לי לפני שעה קלה שהוא לא ייתן שיהיו משקיפים בקלפיות. יותר מזה, הוא לא ייתן לספור את הקלפיות, אלא יאסוף את כל הקלפיות לאיזשהו ערבוב במצודה באמצע הלילה, על מנת לשחק עם התוצאות. אתה מראש מאשים בזיופי בחירות? אני לא מאשים בשום דבר, אני אומר מציאות, זאת התוכנית. תדעו לכם ותבדקו את הדברים, אתם התקשורת, זאת התוכנית. אין משקיפים בקלפיות ואין ספירה של הקלפיות במקום הבחירה. בקיצור, אין בחירות כשלא מתאים לנו, ואם כבר יהיה בחירות, אז זה יהיה בצורה שכולנו מבינים, משהו בסגנון אחמדינג'אד. אני רוצה, לא, נשמע לי תיאור קצת מוגזם, אני רוצה בכל זאת להקליט לצורכי ארכיון, מי מנצח ביום חמישי? אני מקווה שהליכוד ינצח. קשה לי להאמין שחברי מרכז הליכוד ייתנו לנתניהו כרטיס פתוח, צ'ק פתוח, פשוט למסור את ירושלים. אני לא מאמין שזה מה שיקרה. אני בטוח שהם יצביעו נגד. משה פייגלין, תודה רבה לך בשלב הזה.